אתם עושים את האתגר וטובלים את הראש בתוך המים. אוקיי, אני שאתם שואלת רואים שאלה. כבר, עשינו את נראה זה? לכם דוגמה, אוקיי? נראה לכם דוגמה עליי. תמר לא לטבול את כל הראש. ואסור מגן. איזה גיל? שמתי את המוצץ בעץ. את יודעת כבר. איפה מה? שנתיים. נציבוס. כתיבה, זה בעוטף. יאללה. שו, היא יודעת. שו, אני לבן. אותך חולצה ממני? כן? לא. תביא לי משהו שישים לי. מה זה הצהרת פיקוד העורף? פיקוד העורף זה... זה שלך. זה שלך. נו, לכי לה. משהו שאני אעשה. כן. אבל אשכרה זה בסדרות, אפילו לא היה כאן חדשות. אנחנו לא שמים חדשות ונהיה לנו את הדבר הזה. איזה קטע. אני שמה את זה כי אני לבן, וכאילו אין לי חולצה אחרת, ותראו לי את ה... לא, היא הפתעה שהייתה עם לבן ביום ראשון. יאללה, יאללה. שזה- יאללה, תמר. מתי זרקתי את המוצץ? 3. 3? טבלי! אבל אמרת שלא. לא, אמרנו שכל אחד טובל. לא, זהו. ביי. זה ערבים? נו, יאללה. זה ערבים? תמר, נו. לא, תעיפי את זה. דוריה צריכה לשאול אותה. אני צריכה לשאול אותך. רגע. קיצור. יאללה. איזה ידע? נו. איך קוראים לזה? אכל אהוב עלייך זה... שוקולד? לא. תכניסי. טבלי. נו. טבלי. שאלה אותי גם בזה. לא משנה. לא. תסגרי את הדלת פשוט במרפסת. לא. כן. די, אני מפחדת. ואז אם לא. יהיה לנו אזעקה. ניכנס. פחד. אבל... מישאל, בואי. מישאל, אני ארים את זה. יו. הטלפון שלך. תוציאי אותו, תוציאי. לא. תואר, בואי נעשה את זה במקום אחר. הבנתם מה עושים?